זה הבעיה, שביטלו את עילת הסבירות. אני תקוע. 10 שנים, אני מתחיל מופע בערב סביר, אין, נגמר, לא חוקי. אני הנפגע הראשון מכל אחר. ערב מידתי לכולם, לא יודע, לא יודע מה, אין לי מושג מה אני עושה עכשיו. ערב לחם חביתה, זה הרמה שלנו. ראשון בספטמבר, שמח לכולם, אני רואה את הפרצופים של ההורים. אז בלות כבר לא איתנו. רקעתי ערום בבית שעתיים. פרקתי. אני גם לא תל אביבי, ואנחנו כאילו פה בימים קצת היסטוריים, נכון? רכבת קלה וזה, מישהו הספיק להיות בדבר הזה? כן, מי אמר וו? וו זה תגובה שמירי רגב הייתה מאוד שמחה לקבל בשלב הזה. מי הביביסטית שיושבת פה, כן. איפה? אגב, תל אביבי, מי יש פה היום? יפה, כן. אתם פחות הולכים להפגנות והכוח חוזר אליכם לחיים האמיתיים. רגע, אז מי היה, וסליחה שאני עושה ככה, יש פה פנסים, מישהו חשב שתופיע שווארמה. קורה, חלק מהדברים שאתה לא מצפה בקריירה הזאת. וואו, איזה מולה. מי היה, כן, מי היה רכבת קלה, רוצה לדבר איתי? אהלן, מה השם? איך? אילאי, איזה שם יפה, בן כמה אילאי? אני בן 17. בן 17, מהמם, מה, חזרת לתיכון עכשיו? ביום ראשון, ומה היום? ויתרו לכם? מה? לא לומדים שישי. אה, לא לומדים בשישי. וואו, אם אני אבא שלך, אני שורפת את התיכון עם נפט. וואו, אחי, הוא מתעורר בראשון לספטמבר, ואתה שם, עדיין. אני לא מאמין, אחי. כאילו, מבחינתך הכל הגיוני. אבא פה במקרה? על ידו, וואו. אז גם בבוקר וגם עכשיו אתה איתו? איזה אחי, מחויבות אישית מוגזמת. קשה מאוד גיל 17, לא? זה לא, למרות שהיא אליי חמוד, אבל... מה זה? עדיף מלשלם מיסים. אתם דור חרה. אני אפילו לא הבנתי את הבדיחה. ותראה את אבא עם פרסוק של אבן. לך כבר לבית ספר, מה יהיה איתך? איזה כיתה אתה אליי? אתה יודע, לפחות את זה הוא יודע, י"ב. בהצלחה, תנו לו כפיים בי"ב. אנחנו צריכים אותך חד, אתה הולך לשמור עלינו עוד שנה. למרות שלפי השיחה עד עכשיו, נתון מלחיץ. נכון, דור שאתה לא בטוח סומך עליו. איך היה ברכבת הקלה אליי? הייתה בתחנה אחת, אבל היה ממש... אתה באת עם תלונה, אני לא מבין. מה אני שאלתי, מה אתה עולה? היית או לא היית? שחרר אותי רגע מכמה תחנות. אחי, אני לא בנוי לזה, אחי. זה הרגעים שאני אומר שאני בקריירה לא נכונה. בוא, תנסה לענות על השאלה. היית ברכבת הקלה? אתה רואה גם שהטיפול הפסיכיאטרי שלי לא מאוד מתקדם, אז תנסה להבין מה עומד מולך. היית. נהנית ברכבת הקלה? כן? ממה נהנית היפה שלך? ממה, תאר לי, יש פה אנשים שלא היו והם ישמחו למידע. את מסתכלת עליי כאילו את רואה לילה כלכלי. ושכרתי אולם, תני לי לנצל את הכסף ששפחתי, כן. מדהים, אחי, כפיים על הפרגון הזה, בנתי. אני בדיוק חושב כמוך, זאת אומרת, מהיר, נקי. הסוף מאוד מאכזב. לא רוצה לעשות לכם ספוילר, מגיעים לפתח תקווה. 60 מיליארד שפכו, וזה, לשם מגיעים, לפתח תקווה. לעיר שמתחילה בבלינסון ונגמרת בבית אלמין. למה? למה להגיע לפתח תקווה? פיים לתל אביב שהביאה לנו רכבת קלה, שרק נזכה, ראיתי אולפן שישי, לא הייתי צריך לעשות את זה. זה כאילו מבטל את כל הפגישה עם הפסיכיאטר בצהריים. לא, אני אומר לכם אמת, עוד לא סטנדאפ, הראו איראני שנואם, סבבה? אין כתוביות אפילו, זאת אומרת, אתה לא יודע מה הוא אומר. אבל החרדה, זה המרוץ לקלונקס. אתה על הספה והמגירה קוראת לך. חורו חור זאבזיגון דימונדו, אתה לא יודע, אתה מת, הנה המלחמה, חור זאבזי, אתה לא יודע מה הוא אומר בך, יכול להיות שהוא נותן מתכון לשוק תלה, אין לך מושג, אבל החרדות, אתה אומר, הנה המלחמה בדרך, אמא שלי כבר הכינה ממד, מה את יודעת?
הכל קופסאות שימורים, היא גם מסודרת, טונה, שווית, פול, זה מה שאני צריך לאכול. כשאני תקוע בממד 10 ימים, עם משפחה שניזונה רק מזה. כאילו, גם אם יש התקפה גרעינית בחוץ, יוצא לנשום אוויר. לדעתי, אני, את הממד הזה, אני לא מחזיק בזה. קושי עולם. וואו. אנחנו הולכים לאבדון, רבותיי. ומה, אבל מה מעשים טובים? הנה, חילצנו אתיופים מהמלחמה באתיופיה. מישהו רוצה להסביר להם שעוד שבועיים פה מלחמה? זה המקום לחלץ אליו אתיופים? חלץ אותו לקוסמוי, מה הבאת אותו לפה? טוב שלא חילצת אותו לאוקראינה, מסכן האתיופים. האתיופים פה רוצים לחזור לאתיופיה, את אלה הבאת לפה? הכנתי לילדה היום תיק בבוקר וגיליתי שהיא שכחה סנדוויץ' עם פסטרמה מסוף יוני. הושטתי יד לקחת את הסנדוויץ', הסנדוויץ' הושיט יד ומשך אותי. ריח של גופה, אחי. הודעה בקבוצה של הבניין, מי נפטר בקומה של. ככה התחיל הבוקר. לקחתי את הילד 11:45 והמורה אומרת, ההורים של לוויתר, אתם יכולים להישאר עוד כמה דקות? יום ראשון של הלימודים. כמה, מה ראית כבר ב-10 דקות שהייתי איתו? הרי לפני זה אני הייתי בטקס 6 שעות, תודה למשה מעקים. אני, השעה הייתה לך איתו, איזה נזק כבר היה. אני יושב מולה, היא מוציאה לי ציור שהוא צייר. היא אומרת לי, תביט, אתה רואה פה משהו חריג? אמרתי לה, בוודאי, שאני ואשתי נשארנו וכולם הלכו. יותר חריג מזה, אני לא מכיר. היא אומרת לי, לא, לא, תביט בציור, מה חריג? אמרתי לה, תראי שהילד נמאס לו לצייר. תקשיבי, עכשיו הוא סיים גן, זה 80 ציורים ביום, 40 יצירות, הוא בלילה מתעורר כי הוא חולם שמכחול רודף אחריו. שחררו אותו מהציורים, את יודעת שהפח הכתום אצלי בבית, למה נמאס לי מהרונדלים, למעלה למטה, למעלה. אז זה מה שנראה לי, שהוא נמאס לו לצייר, היא אומרת לי, לא, לא, אתה ממש טועה, תביט בציור. הוא צייר את כולם עם ידיים, חוץ מאותך. אמרתי לה, תגידי, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמרתי, בוודאי. אמרתי לה, אם הוא היה מצייר אותי עם ידיים, היית מזהה אותי? זה דומה לחרה. הילד לא צייר פורטרטים באלה. זה לא באמת נראה כמוני, את יודעת. הוא גם צייר את אשתי מחייכת. מי? מה, אתה נתית כאילו? מה זה, אחי? חולת רוח. הוא גם צייר את כולם בלי גבות, כי הוא לא מקבל גיבות. וואי. אל תקבלו עצות. לא לקבל עצות. הנה, היא אמרה לי לרשום אותו לריפוי בעיסוק, אגן. לא היה מקום בריפוי בעיסוק, היה מלא, רשמתי אותו לעיסוי בריפוי. הילד לא רגוע, אבל מסאז' מפרק לך את הצורה, רק תני לו הזדמנות. כל מיני עצות, תרשום אותו לפסיכודרמה, לא צריך שיסתכל על אמא שלו, זאת היא גם פסיכו וגם דרמה, כל היום רצו.